אחד לא קונה את המילים המכובסות שלכם על זה שהבאתם תקציב חברתי. תפייק, תפייק. לא חברתי ולא נעליים, אתה יודע את זה, ותפייק עוד פעם מתוך מבוכה. זהו תקציב שמעלה מיסים, שמעלה מחירים, שפוגע בפריפריה, שמתעלל בשכבות החלשות ובחברה החרדית. זה לא תקציב חברתי. אתם מעלים את מחירי החשמל והדלק, מטילים מס על כלים חד פעמיים, על שתייה קלה, מעלים את מחירי הנסיעות מהפריפריה למרכז. זה לא תקציב חברתי. אתם מעלים את מחירי החנייה והארנונה, מעלים את מחירי הפירות והירקות, מעלים את מחירי התחבורה הציבורית. גם זה לא תקציב חברתי. אז לגזרות הללו אתם קוראים תקציב חברתי? נו, באמת. אני מציע לכם, אני מציע לך, יש לי יצא בשבילך. אולי תרד כבר מהספידים? אולי כבר תעשה פעם אחת משהו אמיתי? הרי אתה כבר יודע, לא תהיה פה הרבה זמן. אתה מבין את זה. אז מוטב שתנצל את מעט הזמן שיש לך כדי לעשות משהו אמיתי. אמיתי.